שלום לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה. עוד מעט נהיה כאן עם כל הדברים המעניינים שהיו היום, אבל קודם לכן זה. בגיל 87 ואחרי הרבה שנות פעילות פילנטרופית, הלך אתמול לעולמו שלדון אדלסון, יהודי אמריקאי שהשקיע ממיטב מרצו וחספו למען מדינת ישראל. עוד נדבר עליו בהמשך ועל פועלו, על התמיכה שלו בתגלית, ביד ושם, בארגונים יהודים בארצות הברית, אבל לא על זה רציתי לדבר עכשיו, אלא על דבר אחר. אתם יודעים, אצלנו היהודים נהוג לומר אחרי מות קדושים אמור. כלומר, כמה מילים טובות על האדם, יהי זכרו ברוך, משהו שמראה שאתה משתתף בצער על פטירתו של אדם מעולם. אבל יש כאלה שאת הדרך ארץ הבסיסית הזאת אין להם. למה? פשוט כי אדלסון היה ימני ותומך נתניהו, והם, לא עלינו, שמאלנים ושונאי נתניהו. ולכן הדברים היחידים שהיו לרביב דרוקר, למשל, או לברק רביד לומר, עוד לפני שקברו את גופתו, הם למשל, העובדה שהוא לא יספיק להעיד נגד נתניהו במשפט, או לצטט עם לולי חקירה שלו, וחלילה מלומר יהי זכרו ברוך. תאמרו אולי שברק רביד לא מכיר את הביטוי? הנה, הוא כן מכיר את הביטוי, רק לפני חודש וחצי הוא כתב יהי זכרו ברוך. אבל אז זה היה כנראה ראוי, מפני שמי שהלך לעולמו אז, היה סייב עריקאת, שליחו של ערפאת, מי שאמר שמבחינתו ישראל לעולם לא תהיה מדינה יהודית, מי שכתב מכתב שבח למתכנן רצח השר רחבעם זאבי, מי שביקר בניחומי אבלים אצל משפחות מחבלים, או אז נזכר רביד להצטער באמת ולכתוב יהי זכרו ברוך. מה נגיד חברים, מסתובבים בינינו כמה יהודים שאוהבים את שונאי ישראל ושונאים את אוהבי ישראל, לא הייתי מתרגשת אם היו כמה כאלה בקרנות רחוב. הבעיה היא שהם מקבלים ערב ערב את אור הזרקורים בערוצי הטלוויזיה המרכזיים. אגב, לא חייבים לצפות בהם. יאללה, בואו נתחיל. פותחים בקורונה, לצערנו מספר המאומתים הגיע לשיא, עברנו את ה-9,000 מאומתים ביום, יותר מ-80% מהאוכלוסייה במדינה מתגוררת ביישובים אדומים. עברנו גם את הרף של 1,000 חולים קשים וקריטיים, יותר מ-300 חולים נמצאים במצב מסכן חיים, מספר הנפטרים עולה גם כן, היינו בממוצע של 10 אנשים שהולכים לעולמם ביום, והיום הממוצע עומד על כ-50 ביום. כך אמרה היום ראש שירותי בריאות הציבור במשרד הבריאות, דוקטור שרון אלרואי פרייס. נתניהו, הנה. האירועים שאנחנו חווים עכשיו הם בעצם מפגש של שני דברים. מרוץ אדיר בין התפשטות המחלה והפצת החיסונים. אז מבצע חיסונים ממשיך להתרחב, ממחר יחוסנו גם בני 50 ומעלה, במקביל היום החל מבצע חיסון המורים. מה נגיד, שימרו על עצמכם עד שנצליח להגיף את המגפה. עניינים ביטחוניים עכשיו שלא קיבלו מספיק חשיפה, אבל כדאי שנדע כי הטרור ממשיך לנסות ולהרים ראש. היום מחבל ניסה לדקור מאבטח באמצעות מברג במעבר קלנדיה. המאבטח נפצע קלות, המחבל נוטרל, ובצפון, מזה מספר שנים שחיזבאללה שולח רועי צאן כאילו תמימים, כדי לבדוק את מצב הגבול, את מוכנות צהל ונקודות תורפה בגדר. לוחמי צהל תפסו היום מין רועי צאן שכזה, שחצה את הגבול לשטח ישראל בגזרת הר דוב. בצהל מעריכים שהחדירה היום בצפון קשורה לחדירה מיולי, שבוצעה ככל הנראה באותה שיטה, גם היא לצורך איסוף מודיעין. ותודה לכם, חיילים יקרים, שאתם שומרים עלינו. לעניין הבא, מה דעתכם על זה? יוזמה של שרת התפוצות, עומר ינקלביץ', לחסן את כל היהודים ניצולי השואה בעולם. מדובר במבצע לוגיסטי מאוד מסובך וחובק ארצות רבות, שאמור להתבצע דרך מספר חברות שילוח רפואיות גדולות. ניצולי שואה שלא יוכלו לצאת מביתם בגלל מצבם הרפואי, אמורים להגיע צוותי רפואה ומתנדבים. האם זו יוזמה יהודית מרגשת או קצת שיגעון לא בר מימוש? בעזרת השם נחיה ונראה.
ולסיום, חדשות טובות, מדליית ארד להישגי מוקי. בטורניר המאסטרס היוקרתי בג'ודו שנערכה בקטר, מוקי עבר יום לא פשוט של קרבות, אבל גם לאחר כמעט שנה של היעדרות וחודש בלבד של הכנה על המזרן, הוא עדיין הצליח לסיים על הפודיום כשהראה את היכולות שלו בדירוג העולמי שיפורסם בשבוע הבא. מוקי צפוי לכבוש מחדש את הפסגה. זה יהדות השרירים של נורדה ובדוחה שבקטר, וזה לחלוטין נחמד. עד כאן המבזק שלנו, ועכשיו נאמר שלום להלל ביטון רוזן. שלום, לילה טוב. לילה שלום. טוב. טוב, נדבר אולי על גנץ ועל הפגישה שהוא זימן במייל. ראינו מין פגישה כזאת שהוא מנסה לכנס, וזה לא כל כך הצליח. כן, אז למעשה בני גנץ עושה את מה שאביגדור ליברמן לפני כשלושה שבועות, אם אינני טועה, ניסה לעשות בעצמו, וגם הוציא מכתב רשמי לאותן סיעות. בזמנו גנץ הגיב לדברים מעט בביטול, אבל היום כנראה שהוא על סף אחוז החסימה, אז הוא באמת מנסה לקדם איזושהי פגישה שאולי תאחד את גוש רק לא נתניהו. היום הוא התראיין באחד מערוצי הטלוויזיה, הוא התראיין בדיוק באותה שעה שבה הייתה אמורה להתקיים אותה פגישה, וזה אומר... מה שאומר שאין... או שהוא באמת ניסה לייצר איזשהו בז פוליטי, ולמעשה הוא ידע שהפגישה לא תתקיים, או שאומר שפשוט כולם אמרו לו לא. זהו, ראיתי איזשהו ציוץ קצת מחמיר לב, על זה שרק לפני שנה הוא הגיע לוושינגטון, ככה לפגוש את... טראמפ, ועכשיו אפילו לפגוש את ירון זליכה, הוא לא מצליח לקבל פגישה. אז אכן כך... זה ציניות של הטוויטר, אבל בכל זאת. אכן באמת ככה דברים, וגם היום סקר שמתפרסם אומר את אותם דברים פחות או יותר. גנץ ככל הנראה מבין שאם הוא לא יתאחד עם רשימה פוליטית נוספת משמעותית, הוא לא יהיה חבר כנסת בכנסת הבאה, בכנסת ה-24. חשוב להגיד דבר מסוים שעומד כרגע לנגד עיניו של גנץ, ויש הטוענים שאפילו מונע ממנו לפרוש מהחיים הפוליטיים. על פי החוק, חוק הממשלה שתקנו גם הליכוד וגם כחול לבן, גנץ בנובמבר 21 אמור להפוך להיות ראש ממשלת ישראל בפועל באופן רשמי. אם לא תקום ממשלה, אם לא תקום בכנסת הבאה ממשלה חדשה, בין אם נתניהו עומד בראשה או מישהו אחר, וניגרר לבחירות חמישיות בשנתיים האחרונות, בני גנץ באופן אוטומטי יכול להיות ראש ממשלה. כלומר, עכשיו. הבחירות לא מבטלות את אותו הסכם? ממש לא. עכשיו, מה שכן מבטל זה שראש ממשלת ישראל חייב להיות חבר כנסת. הוא היחיד שלא יכול להשתמש באיזשהו חוק נורווגי, הוא חייב להיות אחד מתוך 120 חברי כנסת. אם בני גנץ לא יבחר לכנסת הבאה, אבל עדיין שמו חקוק באותו חוק, האם הוא יהיה חבר כנסת כן או לא, האם נגיע לבחירות חמישיות, אני יודע שכבר אותך זה מביעית, אז אנחנו נקווה שלא, אבל זאת וואו. בהחלט יכול להיות אחת מהסברות שבני גנץ יהיה באנדם היחיד, שיהיה מלא מוטיבציה להגיע לבחירות חמישיות. בכמה מילים על הסקרים שהתפרסמו הלילה, משהו שיפתיע אותנו? מלבד זה שגדעון סער, שהתחיל במספר של לפחות 20 פלוס מנדטים, מאחר שהוא הכריז על הקמת תקווה חדשה, היום על פי אותו סקר נמצא עם 16 מנדטים, שמפלגת הליכוד במקום הראשון עם 29 מנדטים, זה כמעט סכום... אני מניחה שאם כך יאיר לפיד מתחזק, כלומר זה אותם קולות שהולכים פעם לפה ופעם לפה. נכון, יאיר לפיד עדיין לא מתחזק בצורה משמעותית, גם הוא וגם ימין עם 13 מנדטים, הרשימה המשותפת עדיין נשארת על 10 מנדטים, ויש הטוענים שזאת אחת הסיבות שהם לא מתפצלים, שהם מבינים שאם הם יתפצלו, כנראה שאחת, אולי שתיים מהן לא תעבור את אחוז החסימה. ועוד נתון מעניין שאפשר להגיד, זה שגם מרץ וגם הישראלים וגם כחול לבן, הרבה מאוד מפלגות שמאל סביב אחוז החסימה. המפלגה החדשה של סמוטריץ', הציונות הדתית, רחוקה מאחוז החסימה, וגם המפלגה של זליכה והעבודה והבית היהודי ובוגי אלון, עם כל הפרסות הפוליטיות של עוצמה יהודית, אופר שלח, גשר, הרבה מאוד מפלגות אמרו שהן בתוך המשחק הפוליטי, אבל הן רחוקות מאחוז החסימה, מה שאומר שאו שנראה הרבה מאוד ייחודים עד הרביעי לנובמבר, או שאנחנו מהצד השני נראה פשוט המון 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 קולות שנשארים מחוץ לאחוז החסימה, ואז אותם הסכמי עודפים יהוו פקטור מאוד מאוד משמעותי בבחירות הבאות. אתה יודע מה החלום שלי? שיהיו בישראל שתי מפלגות, או שאתה ימין או שאתה שמאל. זה החלום שלי, אז זה גונב את החלומות.
אני חושב שהשיטה האמריקאית צריכה להיות כמה שיותר מהירה פה, שראש ממשלת ישראל יוכל לפעול 4 שנים בצורה משילותית, שמדינת ישראל תכריע ימין או שמאל, בגלל שהרוב פה הוא ימני מובהק, זה יהיה ימין, ואז באמת נוכל... אתה יודע שהקדוש ברוך הוא פה מקשיב לתפילות, תראה מה יקרה. שומע תפילה תמיד. אלעד ביטון רוזן, תודה רבה, שיהיה לך לילה טוב. אנחנו לפרסומות, וממש מיד חוזרים. שבנו אליכם ומצטרפים אלינו שניים, בן דרור ימיני, ידיעות אחרונות, לילה טוב לך. לילה טוב. ולילה טוב ליועץ האסטרטגי אמנון שומרון. לילה טוב. בואו נתחיל בפוליטיקה ובמה שאנחנו היהודים עושים כל כך טוב, פלגנות. מה דעתכם על היום שעבר גנץ בניסיון שלא הצליח לו לאחד שם את השורות, בן דרור? אני לא יודע, זאת אומרת, כאילו, אני דווקא מאוד מעריך את הניסיון שלו, על רקע העובדה שבעצם השמאל מפוצל לחלוטין. בעבר זה קרה לימין, אולי זה עוד שוב קורה לימין, אני לא יודע, כי יש היום שמועות גם על מה שקרה עם סמוטריץ' ובנט. כן, תכף נגיע לימין. אז אנחנו בתרבות של פיצולים, אבל יש לנו עד הרביעי בפברואר כדי לדעת האם כל החברה האלה מימין, משמאל, ממרכז, מצפון, מדרום, מצליחים להתגבר על האגו. גנץ דיבר על האגו, אגו, אגו, אבל אני לא בטוח שהם יצליחו להתגבר. כל הרסיסים, כמו שאנחנו ראינו היום, לפי הסקר, עופר שלח 0.3%, בוגי אלון 0.7%, קצת מביך, הייתי אומר, קצת מביך. קצת הרבה, אני חושבת. אני מקווה בשביל הדמוקרטיה הישראלית, אני מקווה מאוד שהם יתעשתו. כן. כדי שהתוצאות שנקבל יהיו אשר יהיו, יהיו תוצאות קצת יותר רציניות, ולא כאלה שתלויות בכך שמנדטים בורחים שמאלה ימינה, או אני לא יודע לאן. אמנון, גם אתה מעריך את הניסיונות של גנץ, או שזה לגמרי פתטי? בטח, הוא באמת הבוגר האחראי, אולי הוא מישהו שמסמן להם אפילו את הכיוון. במושגים שלהם, באינטרסים שלהם, הוא עושה את המהלך הכי... נכון, הכי כמעט הייתי אומר הצילי, למרות שגם אין לו הרבה סיכויים, אז יכול להיות שזה לא, זה לא נעשה מעודף הצילות אלא מחוסר ברירה, אבל יש הרבה, כמו שבדור אמר, שגם נמצאים באותו מצב עם נתונים יותר נמוכים ועדיין נשארים בעמדתם. הוא עשה מהלך שהוא בהחלט מהלך בוגר, אחראי, אבל אני אומר, יכול להיות שגם הוא, מהרגע הראשון לא היה לו דרייב כל כך גדול בתוך הפוליטיקה, אז יכול להיות שגם מבחינתו האקט הזה הוא לא אקט כל כך קשה נפשית, כמו עבור אחרים, מאופר שלח שבא כן. מתוך איזשהו כעס גדול על יער לפיד, ופתאום לוותר ולהתקפל עם זנב ולהיכנס פנימה. השאלה אם הוא בכלל יהיה איתנו בכנסת הבאה. תמיד אומר שהוא רוצה ללכת הבית. כן, הוא לא רוצה ללכת לבית ספר. אז אולי זה יעזור. לא, זה מעניין מאוד, אחרי אותה אמירה שלו, לא, התחושה היא בדיוק הפוכה, התחושה היא שהוא לא מוכן לעזוב את הפוליטיקה, זאת אומרת, הלו, צוחקים עליו, יש המון גיחוכים, מה הוא רוצה בכלל, והוא מתעקש להישאר, זאת אומרת, זה בדיוק להפך ממה שהיה נדמה, הוא רוצה פוליטיקה, הוא רוצה מאוד פוליטיקה. מעניין. אני מסכים, לא צריך להתפעל, אני באמת לא חושב שצריך להתפעל באמת מאנשים שכאילו, מביאים סוג של איזה בוז לפוליטיקה, ואז אומרים, או, הם מצילים, הם נקיים יותר. פוליטיקה זה מקום שצריך לעבוד, צריך לעבוד בו קשה. הוא עולם מתוחכם, עולם קשה, עולם אכזרי, ומי שרוצה להיות בו צריך לעבוד בו. מי שלא רוצה, בסדר, שילך הביתה. אבל אם אתה בפנים, תעבוד בעניין. כן, השאלה סביב, רציתי לשאול סביב מה התאחדו בשמאל, אבל נדמה לי ש... רק לא ביבי הזה זה שוב ושוב ושוב, אז אני אשאל משהו אחר, סביב מי התאחדו בסופו של דבר בשמאל? כי אנחנו רואים שמפלגות הרק לא ביבי הן באמת נעות על הרצף הישראלי בין מרץ לבין בנט, כלומר זה יהיה די מסובך, לא בן דרו? כן, וכרגע לפחות האיש נהנה מיציבות נמשכת כבר עשור, נדמה לי שזה יאיר לפיד, אין מישהו אחר שנכנס כרגע לנעליים, זה לא שהוא כן טוב, לא טוב, זה לא משנה כרגע. כרגע הוא זה שיש לו את מספר המנדטים הגדול ביותר, הוא זה
גילה יציבות, הוא זה שהפך לשק החבטות של חלק מהתקשורת, אז מה, שר ילך לאיזושהי קואליציה, לצורך העניין, אם הם מצליחים להגיע למספרים מרשימים, תחת יאיר לפיד? זה מה שאתה רואה שקורה? אני לא אוהב לתת תחזיות והערכות, אני מתאר לעצמי שחלק גדול ממה שאנחנו רואים היום בסקרים, כמו למשל הסקר שפורסם היום בערוץ 12, זה לא, זה רחוק מאוד ממה שהולך לקרות. חלק מאותן מפלגות שהיום, כמו כבר, הוא הגיע כבר ל-21 מנדטים, שר, לא יקום ולא יהיה, אני חושב שכל הדברים האלה ישתנו. חלק גדול מהמנדטים שהוא מקבל מגיעים בעצם מהשמאל, אני אתאר מהשמאל מרכז, שלא מקבלים את המדיניות שלו. כן. אוקיי, נעלמת לי בן דרור, כן, אמנון. גחמותן זה ביבי, רק לא ביבי, ואולי שר, אולי שר יספק את הסחורה, אולי. אבל אני חושב שאלה אשליות קיצרות מועד והן יסתיימו תוך כמה שבועות. אמנון, אני רוצה ברשותך לעבור לציונות הדתית ולטלנובלה המביכה שהציונות הדתית מנפיקה בכל מערכת בחירות מחדש. מה דעתך על ה... ניסיונות שם לחבר סמוטריץ', האם הוא ילך עם בן גביר ויאגף מימין, או שבסופו של דבר כולם ילכו גם בנט, גם סמוטריץ', לא יודעת מי עוד, הבית היהודי, ביחד? אני קשה להתנבות מה יהיה בעתיד, אני יודע מה קורה בהווה ובעבר. סמוטריץ' נקלע לסיטואציה שאני לא חושב שהוא תכנן אותה. הוא האמין שהוא ירגין, הוא בעצם רצה לגרור את נפתלי בנט לזה שהוא מתחייב לו כאן ועכשיו למיקומים. ובנט צד מושך את זה, וסמוטריץ' החליט שהוא מפעיל כוח כדי לאלץ אותו לשבת ולסגור את עניין המיקומים. ברגע שבנט משך את זה, אז סמוטריץ' הוא קצת ג'ינג'י, והוא היה קצת כעוס, אז הוא התחיל להגיד דברים שכנראה יש בהם ממד מסוים של אל חזור, והוא דחף את עצמו לפינה, בנט אישי, והוא דחף את עצמו חזרה לפינה, ושניהם דוחקים אותם לפינה, שאני לא חושב שהם תכננו להיות במלכתחילה, אבל... אני לא לגמרי בטוחה שאתה צודק, כי הם החליטו, לפי איך שאני ראיתי אותם פועלים, שהם יאמינו לעצמם במה שהם אומרים, ככה הם יגיעו הכי חזקים למסע ומתן, יגידו כל אחד אני מסוגל ללכת לבד, ולכן לשלם פחות מחירים. אני חושב שאני גם יודע, במקרה הזה אני גם קצת יודע ולא חושב, הם לא רצו להיות שם. סמוטריץ' לא רוצה לצאת החוצה, הוא רוצה להיות שם, הוא הרבה יותר בטוח, בואו, כל המספרים שהוא יכול לקבל נעים כרגע סביב הארבע, וזה מאוד מסוכן, אנחנו מכירים את זה. כן. וגם בנט, למרות שבנט נראה כאילו הרבה יותר יציב מתעמיד, בנט גם לא רוצה להיות במקום הזה, כי הוא יודע שאם סמוטריץ' נמצא בעמדה נפרדת, במפלגה נפרדת, אז קמפיין הבחירות שהוא תכנן לקחת קולות מסער, יאלץ אותו לשנות את הכיוון ולהתחיל להילחם מול סמוטריץ' שנוגס בו. הוא לא רצה את זה. כן. הוא רוצה ללכת ולקחת קולות מהליכוד ומסער. ובמקום זה הוא התקוטט בתוך השכונה, והוא לא רוצה את זה. כן, כן. ואנחנו רואים שהרבנים, מנהיגי הציונות הדתית, לא יוצאים כנגד אף מפלגה, ולא יצאו כנגד אף אחד מהמתמודדים. הם בדרך כלל תלויים בהם, בתקציבים שלהם, ולכן אנחנו רואים אותם ככה מתרחקים עם זה. אני אולי אשאל רק עוד עניין אחד בהקשר הזה, ראיתי פוסט... הם לא יכולים לצאת נגד אף אחד. בדיוק, לא לצאת... נכון. אחד, כי הם חייבים לסמוטריץ', שתיים, כי הם מפחדים מבנט. נכון. אף אחד, הם לא יודעים מה יהיה, אז הם יודעים שבנט חזק, סמוטריץ' מצד שני ומצד שלהם, אז הם לא יעשו שום דבר. נכון, מצד שני אני רואה איזה ציוץ של, או פוסט של עידית סילמן, שמגנה על בנט ואומר שאנחנו לא צריכים ציונות, מפלגה לציונות הדתית, כדי שתהיה שתדלנות למוסדות הדתיים, וכסף דווקא למוסדות הדתיים. עידית זה בנט. כן. טוב, אתה שומע אותי? כן. אני שומע. אתם שומעים. אז בואו נעבור לנושא הבא. אתמול הלך לעולמו של דון אדלסון, בן 87, היה באמת אחד מהתורמים הגדולים, גם למוסדות ציוניים ולמוסדות של יהודי ארצות הברית, וכמובן
הבעלים של ישראל היום, שינה אולי את מפת התקשורת בישראל. מה אתם הייתם רוצים לומר עליו, בן דרור? אני, האמת שכאילו, את יודעת, כאילו, מכיוון שאני איש ידיעות, מכיוון שפרסמתי כבר כמה מאמרים ברמה העקרונית על התופעה, אני לא אנצל את ההזדמנות הזאת כדי לומר מילה רע. אני יכול לומר רק שהאיש היה פילנטרופ אדיר, אוהב ישראל, רק שאין עוד הרבה כמוהו באותו מובן של אין לנו מספיק יהודים בארצות הברית, בעלי כוח והשפעה, שהם כל כך תומכי ישראל, אין לנו יותר מדי. והפרויקט האדיר שלו, שאיתו צריך לזכור את האיש, זה הפרויקט של כמובן תגלית. מאות אלפי צעירים שהגיעו לארץ, חלק מהם בעקבות הפרויקט הזה, הפכו להרבה יותר פרויקט. אני עצמי כמובן נפגשתי איתם בהרצאות שלי בקמפוסים בארצות הברית. פעולה ברוכה, פעולה טובה, אני חייב לומר גם במישור האישי אגב, שהוא פנה אליי לאחר שהוצאתי את הספר תעשיית השקרים, הוא אישית ביקש לעזור, אני לא פניתי אליו, מעניין. הוא פנה אליי. כן, כן, אז אני אזכור לו רק את הדברים הטובים, בערב הזה. אמנון, כמה הוא שינה את התקשורת הישראלית? אני עוד מילה אחת, אני חושב שמה שבן דור מספר עכשיו, זה בעצם מבטא באמת את אותו, זאת אומרת, אותה אותה, הוא זיהה בספר של בן דרור פוטנציאל פוטנציאל ציוני, נקרא לזה ככה, במלחמה כנגד האנטישמיות, ולכן הוא התחבר לזה. אני גם חושב שבמידה מסוימת סופו גם מעיד על תחילתו. ההחלטה שלו להיקבר בארץ ישראל מלמדת על החיבור המאוד גדול שהיה לו לארץ, ואני חושב שכמו שבן דרור אמר, הפרויקט שלו הגדול תגלית הוא נכון, אבל אני חושב שזה לא רק שם. הוא בקרנות מחקר רפואיות, בחינוך, בבריאות, בקרנות של מלחמה בטרור, באוניברסיטאות, הוא באמת, הוא תרם לאורך כל הספקטרום שניתן לתרום, ואנחנו חייבים להכיר לו תודה, ואני חושב שהוא דמות מופת, כמו מונטיפיורי, אני יודע לקרוא לזה, כמו רוטשילד אולי של העת הזו, אם אפשר לקרוא לזה ככה. כן. כן, שמעתי גם את בוז'י הרצוג, יושב ראש הסוכנות היהודית, שקרא לו מונטיפיורי של ימינו, בהחלט מעניין, אחרים פחות, אבל דיברנו על זה בתחילת התוכנית. לסיום אני רוצה לדבר איתכם על הסרט ג'נין ג'נין, בית המשפט קבע אתמול שהסרט נאסר להקרנה בישראל, ואני שואלת אתכם אם בעיניכם סוף סוף נעשה צדק, או שהצדק הזה זה בעצם שטות שרק תגדיל את החשיפה שלו ותהפוך את בימאי הסרט למין לוחם כן, בעד חופש הביטוי בחוץ לארץ. בן דרור. אין שום קשר בין חופש הביטוי לבין הסרט הזה. הסרט הזה הוא סרט שכל כולו עלי לאדם. הדברים האלה כבר... ברור, אני רק שואלת אם זה אפילו. לא יגדיל אותו. לא, לא. אפילו בבגץ נקבעו הדברים האלה, אבל הוא הסתובב בעולם עם תעודת ביטוח, תראו, כל בתי המשפט בישראל אישרו את הסרט, כביכול כדי להצביע על אמת בפרסום. לא הייתה שם שום אמת, הייתה שם עלילה דם, הוא לא סיפר את הסיפור המלא. עכשיו, לצערי הרב, יש לשקרים האלה ולהשמצות האלה ולדמוניזציה הזאת, הרבה מאוד תומכים גם בישראל, וכבר היום ראיתי לפחות מאמר אחד בארץ שלא מזכיר במילה אחת את העובדה שמדובר בעלילה דם, אלא מדבר על חופש הביטוי וחופש היצירה ומותר לו, ובוודאי שמותר לו וכו'. עכשיו, צריך לזכור שהניצחון הוא ניצחון זמני לחלוטין, מאוד יכול להיות שבית המשפט העליון, זה לא בגץ, כי במקרה הזה אם יוגש עירור, הוא יוגש לבית המשפט העליון, בשבטו כבית משפט מערעורים. יש לי חשש שבכל מה שקשור לתביעת הדיבה, אינו לאיסור על הקרנת הסרט, יש חשש רציני שההחלטה תשתנה. ואני אומר את זה גם בקובעי כמשפטן, כמי שקצת עסק בתחומים האלה, אבל לא, בשלב הזה פסק הדין לא יזיק, כי קרוב ל-20 שנה, כמה אנחנו, 18 שנים לאחר שנעשה הסרט, לא זה מה שישנה. הסרט כבר עשה נזק אדיר, הוא ימשיך לעשות נזק אדיר, כי הנזק הוא בעיקרו בעולם.
אמנון, ממש בקצרה. יש איזשהו יחס אמביוולנטי להחלטה הזו. מצד אחד, אני שמח שהאיש המתואב הזה נענש בבית המשפט, אחרי שכבר היה משפט, אבל אז היה, אם אני זוכר נכון, בית המשפט לא קיבל את זה, את התביעה, כיוון שזה היה קבוצה לא מסוימת, ויש עכשיו, ואז הפעם זה היה... עניינים טכניים. ניסים, כן, כן. לא, פרוצדורלי, כן, נכון. כי זה קבוצה לא מזוהה או משהו כזה, ואז הפעם זה היה ניסים מגנאג'י, או משהו כזה שעשה את זה, והוא זכה בתביעה, ואני שמח שבית המשפט פסק את זה כלפיו, אבל עדיין, יש לי קושי מסוים, יש לי קושי מסוים עם החלטות, עם החרמות, עם איסור הקרנה והחרמת עותקים, לא עובד לי טוב, אני קשה לי עם זה. באמת, מעניין. אפילו כשזה ממש תביעת, אבל פה, מה שבעצם בית המשפט פסק בתביעת דיבה, כלומר, זה לא רק חופש הביטוי, זה ממש... העניין הזה של לשקר אודות מישהו אחר. אני רוצה שיתבעו אותו, ואני אשמח גם שיקרינו את זה בעוד מקום, ואז עוד פעם יתבעו את המקום שיקרין, ועוד פעם יצאו, אין עם זה בעיה. יש לי בעיה עם החלטה שיש בה אלמנט של חרם, איסור הקרנה, החרמת עותקים, וזה קצת, סליח, עוד מילה אחת, כשראיתי את זה, זה טיפה הזכיר לי את מה שקרה בימים האחרונים, שטוויטר עשו לדונלד טראמפ, הבנתי. לא עובד לי כל הדבר הזה. אתה אומר פייק ניוז, זה בסדר שיתקיים בעולם, ומי שרוצה שיתבע, אנחנו נסתפק בזה. ולתבע את מי שמקרין, ונפסיד, לשון הרע, זה בסדר גמור. אמנון שומרון, בן דרור ימיני, תודה רבה שהייתם איתי, שיהיה לכם לילה מצוין. תודה רבה וערב טוב. להתראות. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. בשלב הזה של הלילה אנחנו הולכים למומחים שלנו, ואנחנו רוצים כל פעם לשאול מומחה אחר שאלות שמעניינות אותנו, והפעם הזמנו לכאן מומחה לסגר. שלום לרב יוסף מנדלביץ', אסיר ציון לשעבר, היום רם במכון מאיר. ואנחנו החלטנו שכדי להתמודד עם הסגר, אנחנו צריכים לשאול את מי שמבין הכי טוב בסגר. כמה שנים היית בעצם בסגר? 11 שנה. 11 שנה. פחות מפולארד. פחות מפולארד, אבל נדמה לי שהתנאים היו קשים יותר. כן. יש להניח. כן, כן. אז עכשיו אני רוצה לשאול אותך, אנשים, אתה יודע, קצת, אנחנו לא משווים כמובן, אבל קצת הרוח שפופה ומרגישים ש... עוד פעם סגר, וסגר שני, וסגר שלישי, ולפעמים אנשים מבוגרים ואי אפשר לבקר אותם. מה צריך לעשות כדי להרים את הרוח כשאתה נמצא לבד? בדרך פה חשבתי שאני אספר סיפור ואולי זה ידגים. מצוין, אני אוהבת סיפור. במהלך המאסר נשפטתי לשלוש שנים בכלא איקסים. ואז מעבירים אותי מהמחנה ריכוז אחד, לשני, שזה ברכבות. כלומר, יש שם בתי כלא על הגלגלים. וכך אני יושב שם ברכבת, עומד ברכבת, מסתכל לנוף עצוב שעובר עצים, כן? ועצים כולם ככה מנפנפים לי עם הענפים ואומרים, שלום, שלום, יוסף. זה היה כבר שנה שמינית של הכלא. פתאום לי הייתה הרגשה שהם נפרדים ממני, שזהו, אתה הולך, אתה לא חוזר. הבנתי שאני, יש לי איזשהו מתח פנימי מזה, וזה אי אפשר לסבול, צריך להתמודד עם זה. מה אני אעשה עם לא ממש פחד על איזה מועקה בלב. איזו תחושה שהשתלטה עליך. כן, לך. שהכל זהו, זה הכל הולך לזה. פתאום היה לי, כמו שתמיד, נס מן השמיים, ראיתי עץ חזק, עומד באדמה עם שורשים, ועל העץ הזה עלה קטן, שהוא רועד מהרוח, ועוד מעט, תעלה התלשו, זה אני. אז אמרתי לעצמי, נכון שאני העלה שרועד ברוח, אבל אני גם העץ. אז גם התלשו את העלה, אני כעץ, אני נשאר לתמיד. זאת אומרת, מה הרעיון? ביטול אגו עצמי, בסדר, מה שיהיה יהיה איתי, אבל אני לא רק העלה הזה המסכן, אני משהו יותר גדול. כלומר, ברגע שראיתי את זה במוח, כאילו הציור הזה, פתאום הרגשתי הקלה. ביטול את האגו, את החשיבות שאני כאילו חשוב, נותן את הביטחון. אני מנסה לתרגם את זה למה שאמרנו, איך אדם מרים את עצמו.
אז זה בעצם מה, איזושהי תחושת... ביטול עצמי. שליחות? כלומר, ביטול עצמי. ביטול עצמי. אתה אומר מה, לא נורא? כמו שאני חושב לעצמי, מי כבר אני? אז משהו יקרה לי לא טוב, מה, העולם הזה יתחסה לי, יגמור את זה? לא חשוב. כלומר, אתה קודם ביטחון בזה, שאתה לא מחשיב את עצמך. מעניין אותי, אבל איך זה עודד אותך? זה נורא מקטין, זה הופך אותך כציץ. אני יודע, אני מוכן לכל, עכשיו שום דבר לא מפחיד אותי. מקסימום אני אמות, אז מה כבר יקרה? העולם לא יתמוטט מזה. אתה יודע למה זה מצחיק אותי? כי אני הבאתי אותך שתגיד, לא, תרימו את הראש, ואתה אומר, לא נורא, אז תורידו את הראש. גם, לא, זה הרמת הראש. כלומר, אני עומד מול האתגר, ואני לא מפחד. אני מבטל את האתגר. אתה רוצה להפחיד אותי, אני יודע, וששואלים אותי, איך עמדת בזה? אני אומר, מול מה עמדתי? הכל היה בסדר, היה הכל רגיל, נכון? כלומר, זה... עכשיו אני רוצה לשאול אותך, אתה למשל בזמן קורונה, אתה נכנס לחששות, אני אדבק, אני לא אדבק, אני בכלל לא שם. אני משתדל שלא לסכן את עצמי יותר מדי. כן. אני כזה... אבל חוץ מזה אין לך שום פחד. ומה בנוגע לשמחה? זה קשה. שמחה זה דבר קשה. לא יודע למה, כלומר, אני לא גדלתי בשמחה, מילדותי תמיד הייתי קצת במועקה, ויכול להיות שזה באמת מה שלא אוהבים בי. אני יודע לחייך באולפן הטלוויזיה, אבל סתם ככה, אשתי תמיד אומר, תחייך, תחייך. אני אומר, אני רוסי, הרוסים לא מחייכים. אחנין, אני רואה שאתה מחייך מצוין. עכשיו אני רוצה לשאול אותך על התפקיד, אני חושבת על אנשים שיושבים באמת בבית, ולפעמים יש איזשהו קושי. יש לה אמונה בקדוש ברוך הוא, משהו שנותן כוח בעיניך? אבל זה פשוט. אתה לא גדלת כאדם דתי, כן, והפכת נכון, להיות נכון, אדם דתי, נכון. זה מתוך זה? תראי, אני פשוט, אני יודע שאני כל הזמן מושגח. הוא יודע עליי את הכל, מה שלא יקרה, כך הוא רצה, זה מוכן לזה. בינתיים קרו דברים טובים. אני רוצה להגיד דבר אחד אולי לסיפה. צריך להיות מוכן לכל. כלומר, לפני שזה קורה, אתה אומר, מה יכול לקרות? אתה מחשב את כל האפשרויות, ואתה אומר, סך הכל זה לא נורא, אני יכול לחיות את זה. זאת אומרת, תדמיין את הגרוע מכל, נכון, ואז ולהגיד, אתה... זה בסדר. אני בדקתי את עצמי, בסדר, עם זה אני יכול להתמודד, וזה נכון לכל דבר. כי אדם יכול להתמודד, כי מה שלמדתי כאשר אני ישבתי בצינוק, בקושי מים ולחם, אני גיליתי כמה שאדם בריאה חזקה מאוד. תגיד, אנחנו בכיינים קצת? מה? אנחנו בישראל קצת בכיינים? מפונקים. מפונקים. כן. אין לנו פרופורציות. אני אומר לכל הצופים פה, תדעו לכם, אתם בנויים מחומר טוב. כן? יפה, אז עם הדבר הזה, אנחנו בנויים מחומר טוב, כן. ומושגחים. ומושגחים. ולא מפחדים משום דבר. אנחנו... סך הכל, מי אנחנו כבר שאנחנו צריכים לדאוג לעצמנו? ועוד שבוע, שבועיים גם נגמר הסגר, אז יהיה גמר, בסדר. כן, הרב כן. יוסף מנדלוויץ', תודה רבה שהיית איתנו. בשמחה. ולילה טוב, ובריאות לילה. טובה. ועכשיו, כמו בכל לילה, אנחנו מבקשים לסיים את התוכנית שלנו בקצת רוח פסוקו של יום. שלום למוזיקאי אריאל הורוביץ. שלום שרה, לילה טוב. לילה טוב. איזה פסוק בחרת לנו? אז אני בחרתי פסוק משמות תתוו. זה פסוק כף. אני רואה שאצלכם גם מוכן בסדר, הנה. אני מקריא ממני. ותיקח מרים הנביאה, אחות אהרון, את הטוף בידה, ותצן כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות, וטען להם מרים, שירו לאדוני כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה בים. פסוק מפתיע, אני חייבת לומר. למה דווקא את הפסוק הזה? קודם כל, אני יודע שאתם הייתם מאוד אופטימיים, וזה היה נורא יפה באייטם הקודם, אבל אנחנו במגפה עולמית. כן. ובתור איש תרבות, זה קצת מחווה לחברים שלי, אנחנו האומנים, מצבנו קצת יותר טוב, אבל יש לנו מעטפת של נגנים ושל אנשי סאונד, ושם המצב ממש קשה, ולכן הפסוק הזה, אני חושב שהוא מאיר את כל עולם התרבות באור שהייתי רוצה שנדבר עליו. יאללה, בוא נדבר עליו. קדימה. אז הדבר הראשון,
מה שמרים עושה, היא בעצם מזכירה לנו מה זה בכלל אומנות ולמה אנחנו עושים אותה. ואני חושב שהתפקיד הכי גבוה שיכול להיות לאומנות זה להגדיר בשבילנו את הרגע שבו אנחנו חיים. ומה שהיא עושה זה נורא יפה, כי בעצם הדבר הזה של הרגע הזה של אחרי המעבר בים סוף הוא רגע טראומטי. את יודעת, זה חוויית סף מוות. והצבא של האימפריה הכי חזקה הרגע כמעט חיסל את עם ישראל. וחוויה מאוד קשה, אפשר לקחת אותה לכל מיני כיוונים, והיא הולכת והיא מוציאה את הטוף, והיא בעצם צורבת את זה בתודעה בתור רגע של גאולה ורגע של שמחה מאוד גדולה. אתה מדבר על זה, ואני חושבת על אמא שלך, נעמי שמר, שבאמת אמרו שהיא ידעה לצרוב רגעים בהיסטוריה דרך השירה, דרך המוזיקה. נכון מאוד. זה מה שכותבי שירים בעצם עושים. זאת אומרת, מהבחינה הזאת, אני חושב שזה ממש מתמצת את זה, הפסוק הזה. אז זה דבר אחד שיפה שם. דבר שני שמאוד מפתיע, זה מאיפה היה לכולן טופים. זאת אומרת, הם בלי בעיה, כל אחת לוקחת את הפקלה שלה ומוציאה משם את הטוף מרים שהיא ארזה מבעוד מועד. ואנחנו חושבים על זה שזה לילה אחרי שהם ארזו בכזה חיפזון שעד היום בגלל זה אנחנו אוכלים מצות. נכון. זאת אומרת, איך הם חשבו על כלי נגינה, מעניין. כן, הם חשבו על כלי נגינה, זאת אומרת, הייתה להם איזו הכרה שהתרבות כנראה חיונית, ואני חושב שזה שזה חברה של עבדים, זה נורא ברור. כלומר, מה כבר היה יכול להחזיק אותם? הם לא היו מפונקים, כמו שאמר הרב שדיבר לפניי. הם היו עבדים, ובשבילם הדבר היחיד, אני חושב שהיה יכול לתת טעם, זה השירה, הריקודים, האומנות, השערוח. אז אתה אומר, אפרופו התחושה הזאת של אנשי האומנות, שהם לא עובדים חיוניים בתקופה כזאת, הנה, יש לנו הוכחה מהמקורות שחיונים מאוד. וכמה שיותר חירום, ככה יותר חיוניים. מעניין. אצל העבדים זה היה מאוד חיוני, אנחנו רואים. והדבר מעניין. השלישי היפה שיש ממש פה... ממש בקצרה. כן. זה ההבדל בין ההנהגה הנשית של מרים וההנהגה הגברית של משה. כי אצל משה זה השירה. הוא מתחיל... השירה. השירה להשם כי גאוגה. כן. כן. והיא אומרת שירו. זאת אומרת, היא מפעילה מלמטה, דרך הקצב, דרך התופים, את כולן, היא לא אומרת להן מה לשיר, תשירו. וזה בעיניי חסר קצת היום. שאנחנו רואים את כל הרסיסי מפלגות הגבריות האלה, כן. שכל אחד שר את השיר שלו כסולן, אז צריך קצת את השירו הזה שמרים מביאה. כל כך מדויק. תודה רבה, אריאל הורוביץ, ושיהיה לך לילה מצוין. תודה שחשפת אותנו ככה לפני השינה לקצת גובה. זהו, תודה לכם שהייתם איתנו. אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 11, שיהיה לכם לילה מצוין. להתראות.